Запись. А? Как это получается? Я просто ничего не вижу. Это может быть потому, что на открытом... לא רואים כלום. Мама, ну-ка посмотри сюда. כלום, נכון? Вот запись. Не, ну что, ты видишь что? Ну вижу, пожалуйста, посмотри. Я ничего не вижу. Пустой экран. Видит, эта картинка должна быть видна. Вот видно. Ну-ка, дай. Не видно нечетко. Подожди, Четко это другое. Так, а как фокус сделать? Это ж не пусти, это другое. Вот сегодня последний день пребывания в моем в Элёпе. Столько всего пережито. Столько. Ты видишь или ты не видишь? Кто-то видит. זוכרת אני מצלמת. כן? תעמדי שם, תעמדי. רגע, אז החברה שלך עשתה את זה? כן. באיזשהו טיול, ואמרתי אתה רוצה להגיד? אף אחד לא יודע כמה, מי רגע, פתאום בשעה אחת ככה מתכופפת. שתהיה לך חיים נפלאים בפנסיה ושלא תתחלק בכל מקום ותקני כל מיני דברים בשביל העבודה שלך. גוד ביי. זהו. יש לך תוכניות לפנסיה? מה? אבל אני שלחתי לזכורת גם היום, גם את... אני סתם נכנסתי, כי אני מחפשת אותו. אז סתם חיפשתי כאילו הוא בין המומלצים. את הסתפרת אצלו? ועכשיו? לא, כי עכשיו גם הסתפרת. או, יורם פישמן, בן אדם נדב. זה המנהל שלי הרבה שנים. יופי. אוי, איזה יופי. אחד יותר ילדה. מהשני. עוד פעם כאן. לסבתא? סבתא הייתה מקסימה ונפלאה. הגעת לגיל של חצי. כולנו מאושרים בגללך, וכל האהבה והשמחה הזאת בזכות אנבל. כל הכבוד. אנבלוס. זה פשוט לא יאומן. איזה ילדה מוכשרת, איזה ילדה טובה. איזה ילדה... Я вижу, что немного людей. Все пришли. אמרו את זה קודם, לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה
ננסה מהצרה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. נתחיל עוד פעם, רגע. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מהצרה, יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. עכשיו כולם צריכים לסובב את הראש. היה לי הכבוד לעבוד במחיצתך מספר שנים, היית מהנדסת בחיבים. אני רוצה להתחיל לדבר על הצד של הבן אדם. אני חושב שאת אדם מקסים, מתחשב בזולת. מעולם לא ראיתי עד למצב שהרמת את קולך או פגעת במישהו. תמיד הכל היה בנימוס, הכל היה בדברי נועם. רואים, בן אדם תרבותי עומד מולך, מתייחס לאנשים כאנשים, והחלק הזה מאוד היה חשוב. ואת מאוד אחראית, לוקחת את הדברים בצורה אישית. אין דברים שנופלים בין הכיסאות. מבחינה מקצועית, אז הכל נגזר מהאופי האישי. בודקת כל דבר לעומק, לוקחת את הדברים בצורה יסודית. כל מסמך נקרא עד תום, כל סעיף נבדק עד הפרטי פרטים. והייתי משוכנע שאם את לוקחת משהו ליד, זה 100% נבדק, והתוצרים של זה יהיו הטובים ביותר. אני זוכר למשל מקרה ספציפי שבו לקחנו רכיב אזרחי,
תדריכים של פיליפס, ואנחנו העברנו את כל סט הבדיקות בעזרתך דרך איזה Independent Test House כלשהו, והפלא ופלא, הרכיב הזה היום נמצא בחלל ולא חשוב באיזה פרויקט, אבל בזכותך, כי את הלכת ובדקת ווידאת שהבדיקות תקינות, ולא הייתה בדיקה אחת שלא שמת את ידך עליה ולא התייחסת אליה. אני זוכר את התקופה שלנו לטובה. הלוואי והיו הרבה עובדים כאלה שהיה לי כיף לעבוד איתם. זהו. אולגה, לקראת עזיבתך את אלוב. אותך אני זוכר, הכרתי בעצם בבית, גרנו ביחד, דלת מול דלת, הרבה שנים, עוד לפני שהכרתי אותך באלוב למעשה. באתי עם מיכאל, עם הילדים, נעמי ואריאל. הילדים שלנו נולדו ביחד. הבנתי שיש הרבה תמונות משותפות באלבומים, גם שלנו וגם שלכם. אחרי זה הכרתי אותך באלוב. חייב להגיד שבאיזשהו מקום בעיסוק שלך, בנושא של נדסת רכיבים, היו פה ושם כל מיני תקלים כאלה ואחרים מהנדסה, אבל עד מזמן, הייתי אומר, בתקופות מאוד ראשוניות של נושא של נדסת רכיבים, בנושאים של אובסוליט, בנושאים של רכיבים מתיישנים, בנושאים של אמינות. אני חושב שאת ראית מראש מה הולך להיות, כולל למשל הרכיבים המזויפים וכו'. את רצית, היית באיזשהו מקום, הרגשתי שהיית כמו דון קישוט, נלחמת בכל המנהלה מסביב. והייתי אומר שנלחם די בגבורה מול כל המנהלה, שלא כל כך שיפה פעולה. אבל לאט לאט אנחנו רואים בעצם שכל הלגאסי שלך בעצם לאט לאט משתלטת פה באלוב, כולל נושאים של רכיבים מזויפים, מאמינות רכיבים וכו'. אז זה לזכותך. מאוד מאוד שצאת לפנסיה, רציתי רק לאחל לך שיהיה לך כל טוב. עכשיו תהיי פנייה לכל הפעילויות שהיית רוצה תמיד לעשות, כמו קצת לנסוע לרוסיה, לגלות את המקומות הישנים. ולהראות את זה לנכדים ולילדים. הילדים כבר לא עשו לך את הבית, אני מניח, אבל הנכדים את יכולה עדיין לקייף איתם. מה נשאר לעשות? עכשיו יותר לא כבולה יותר בלוחות הזמנים והחגים והחופשים של אלוב. יכולה לנסוע לקבל דילים טובים יותר לכל מיני מקומות שהיית רוצה לראות אותם. אז שיהיה לך כל טוב והרבה בריאות. אולגה, רציתי לאחל לך בהצלחה בדרך החדשה ולהגיד שני דברים. הראשון, תודה רבה על כל העזרה, כל התמיכה, ומעבר למקצועיות, שגם באלוב וגם עם כל החברות שעבדנו איתן בחוץ, שהביאו התפעלות, אני חושב שמגיע לך הרבה סליחה על השכם, ותודה על הסבלנות שהשקעת בכל אחד ואחד שפנה אלייך, ולא משנה כמה נושא המסובך ובעיקר לחקור ולחפור ולהביא את התוצאות הטובות. הדבר השני זה הזמן להשקיע בנכדים. לא להתעסק יותר עם הנושאים של העבודה, לשים את הנדסת רכיבים בצד ולהשקיע בכל נכד ונכד שחיכה שסבתא תצא לפנסיה שיוכל לבלות איתו. הרבה בהצלחה. אולגה יקרה, התבקשתי להגיד מספר מילים תודה שלך, אז ננסה לעשות זה בקצרה, למרות שיש יותר מה להגיד. אז אני זוכר שהתקבלתי לאלוב כמהנדס צעיר, והושיבו אותי בצריף 4,000, אני חושב שזה נקרא. זה היה צריף יחד איתכם, ושם בעצם בפעם הראשונה הכרתי אותך. ברגע שתוכנית נכנסה, והיה שם פעילות מאוד מאוד גדולה ואינטנסיבית בנושא רכבים, ואני כמהנדס איכות נאלצתי להתחיל ללמוד, אז שלחו אותי לאולגה, ועד זו שלימדה אותי בפעם הראשונה מה זה רכיבים ועל מה מדברים ואיך מדברים. האתגר היה מאוד מאוד גדול, ובאמת אני חושב שלמדנו יחד המון דברים,
זוכר היטב את הטיסה המשותפת שלנו לכנס בנושא רכיבי חלל שהשתתפנו בלונדון, וגם את הביקור ב-IGG. אני חייב להגיד שמה שאפיין אותך בכל השנים זה חתירה ללא פשרות העובדות. ואת לא התביישת לשאול את השאלות ולעמוד על שלך, גם אם לפעמים זה היה אולי לא פופולרי, אולי אנשים חשבו שאת יותר מדי מעמיקה, מנסה, אבל את בשלך המשך, עד שלא קיבלת תשובה המדויקת כפי שאת רוצה במדינה, לא נתת לדברים להתחמק, זה באמת יעבר לזכותך. אני במהלך כל השנים האלה לא היססתי אף פעם לבוא ולהתייעץ ולדבר איתך, תמיד זכיתי להתייחסות, תמיד נתת תשובות רציניות, באמת זה דבר שמאוד מאפיין אותך. אז זה היה ככה קצת על העבודה. את יוצאת לגמלאות ולוקחת איתך את כל הידע והניסיון שצברת פה באלות. זה בהחלט משהו שלא יסחלה בפת, ואנחנו לא נתבייש להתקשר אלייך ולהתייעץ איתך גם בהמשך וגם שם. אני רוצה לאחל לך הרבה בריאות, הרבה אושר. את הולכת להיות נהגת מרוצים. נהגת מרוצים זה את תנהגי והנכדים יהיו מרוצים. קחי את זה בחשבון. זהו, זה פרק נעים ונחמד, אני מאמין, בחיים. אין לי ספק שאני מנצל אותו כתקופה. אז הרבה בריאות. חייכת מאוזן לאוזן, וכזה אני תהיתי מה הסיפור, ואת אמרת לי, אולי לא בדיוק במילים האלה, אני לא זוכרת בדיוק, לא זוכרת את הראש. כל השנים האלה חלמתי שתהיה לי מנהלת אישה, והנה זכיתי, ואמרתי את זה בהתרגשות גדולה. אני גם התרגשתי, זה היה מרגש לשמוע מישהו אומר את זה. ואז הכרנו, והכרתי אישה מלאת תשוקה לעשייה, עם גאווה מקצועית, התמדה ועמידה עיקשת על עקרונות המקצוע ועל טובת הארגון. זאת אולגה. מעבר למה שנאמר פה, זאת את. אני רוצה להודות לך על כל השנים האלה שהשקעת, ומאחלת לך ולמיכאל בריאות טובה, הנאה רבה, עיסוק מלא בתחביבים הרבים שלך, והרבה נחת מהילדים ומהנכדים. זהו, בהצלחה. קיבלתי רק 5 דקות לדבר על אולגה. זה פשוט בדיחה. אם אני אחרוג קצת, אז אני מבקש לך. ולכל אלו שנמצאים פה, שלא יבינו כך את העברית שלי, אני מתנצל מראש. אני לא יודע רוסית, אבל אולגה בטח. אל תסתכל עליי. קודם כל היה מאוד מסקרן. אני כל הזמן אומר אולגה, ואני לא יודע מה זה אולגה. אז מי כמונו, כל אחד ניגש לגוגל ומחפש את מה שהוא צריך. חיפשתי את אולגה. וקיבלתי משהו מעניין. אולגה, מקור השם מהלגה, ופירוש השם, אישה שהיא ברת מזל, מצליחה ומבורכת. אמרתי, אולגה זה נכון. טוב, אני חייב להגיד שגנבו לי את ההצגה. באתי להגיד כמה מילים, והכל פשוט נאמר. אז אני פשוט יכול לחזור למקום שלי לשבת, כי אין לי מה להגיד. אבל בכל זאת, מה צוצי כמוני, שכמה שנים עובד באלות, לעומת אולגה שעובדת כבר, 40 שנה. 32. מעגל אותו 40 שנה. 40 שנה עובד באלות, ואני פה עומד, וצריך להגיד מילים לשבחה. אז קודם כל יש לי הרבה מה להגיד. אבל כמאמר חז"ל, מה אמרו חז"ל? אמרו
נדמה לי שזה בגמרא, רבי ירמיהו בן חזר, מה הוא אומר? מקצת שבחו של אדם אומרים בפניו. מקצת, לא הרבה. למה? כדי שהוא לא יתפאר ויתגאה ויחשוב שהוא מושלם. למרות שאת מתקרבת לזה, כן? אבל מה החכמים ממשיכים ואומרים? שבכולו כל השבחים שלא בפניו. אפשר להגיד את הכל, אבל בלי שהיא תשמע. ואני יכול להגיד לך שאת הכל ויותר מזה אומרים עלייך, שלא בפניך. אני שמעתי. כן. עכשיו, קודם כל, אי אפשר להתעלם מכך שאת עם 40 שנה פה, ועוד מהנדסת בחירה, יש לה, עשית פה פעילות והאישיות שבך משאירים והשאירו וישאירו את החותם שלך באלוה לכל הזמן. קודם כל, בזה אי אפשר להתעלם. את זה את משאירה פה. אבל בכל זאת קשה להתאפק שלא לומר כמה מילים טובות עליך. למרות שאומרים מקצת שבחו, אבל אני רוצה להגיד יותר. חשבתי איך אני יכול להגיד יותר, ומצאתי שיש גם מאמר חז"ל שאומר, כן? מאמר חז"ל שאומר, מכל מלמדי השכלתי, לא, סליחה, איזהו חכם הלומד מכל אדם, זה נאמר בפרקי אבות, וכתוב גם מכל מלמדי השכלתי שזה נאמר במשלי. ולכן, היות ואני רוצה ללמוד ממך, וכולנו רוצים ללמוד ממך, כי את בעצמך מקיימת את המאמר הזה מכל מלמדי השכלתי, את לא עשית חשבון שאת צריכה ללמוד ולמד גם ממי שלא גדול ממך, מהקטנים ומהצעירים, ובלבד שתלמידים. מעבר לכל שיקול של יוקרה, כבוד וכו'. למד. ואנחנו צריכים גם כן ללמוד ממך. ללמוד מהתכונות שלך. ואני חושב שמקום למדי השכלתי, ללמוד בסופו של דבר ממה שאת מייצגת בכל התכונות אופי שיש לך, וזה דבר חשוב כדי שנלמד, כי זה מה שאת משאירה לנו פה. אנחנו בסופו של דבר צריכים לקיים ולהמשיך הלאה. אז דבר ראשון שבולט, וכבר אמרו את זה, וסימן שזה נכון, גם אני אומר את זה, קודם כל ההתמדה והנחישות. וואו, את ממש מתמידה. אנחנו, בסופו של דבר, לכולנו יש רגעי משבר, עליות וירידות. אבל את מתחילה ולא מפסיקה באמצע. את פשוט ממשיכה. זה מזכיר לי שחקן כדורסל, שכל הזמן מקדרן, מוסר, מקבל, אבל בסוף מה? הוא מכניס לסל. לפעמים לא, אבל הרוב כן. בוא נגיד שזה באמת זה נכון, אבל בסופו של דבר זה התמדה ונחישות. זה דבר שאפשר ללמוד ממך. אני מנסה להבין מאיפה זה בא, אבל זה המצב, זה מה יש. דבר שני, אני חושב שיש לך תמונה של מאור פנים. מעניין שגם כשאת כועסת יש לך מאור פנים. אני לא יודע איך את עושה את זה. אבל את מצליחה להגיד שאת כועסת. אומרים בהגצה, מה עבר? אומרים בהגצה אומרים שאיך אפשר שבן אדם יאיר פנים? מה, יש לו מנורה על הפנים? אין דבר כזה. אבל יש לו כן מנורה על הפנים. ומה המנורה? זה החיוך. כשהוא מחייך הוא באון, כשהוא לא מחייך הוא באופן. ואת תמיד מחייכת. ואת מאירה פנים, זה כמו שאמרו חז"ל, והווה מקבל כל אדם בסבר פנים יפות. ואין אצלך בחירה כזאת בין אדם כזה או אדם כזה. לכולם בסבר פנים יפות. זה ההתרשמות שלי. זה אני חושב, זה דברים שאני חושב. ואני אנסה לקצר. דבר נוסף, סבלנות. אנחנו בסביבת העבודה שיש הרבה לחצים, אנשים מאוד אימפולסיביים, נכנסים אחד לתוך דבריו של השני ומאבדים את הסבלנות. אבל את עברת תקופה לא קלה, את טיפלת באמא שלך כל כך במסירות, כן? במסירות ממש, ועברת תקופה לא קלה, בכל זאת כשאני מדבר איתך, אני לא רואה שאת ככה מנחלבת אותי. יש לך זמן, מדברת, מעורך פנים, יודעת להקשיב, זה מאוד חשוב. אני
באמת זה, מאיפה זה בא? אני לא יודע, אני מנסה להבין. כנראה שיש לך ביטחון חזק, את לא מפחדת, את אישה אמיצה וכו', אולי זה בא משם, לא יודע. בכל מקרה, אז בכל זאת, יש לך הכל. אומרים חכמים, חוכמה קנית, מה חסרת? יש לך הכל. אז לכאורה, למה את לא פה? למה את עוזבת אותה? אבל, כן, זה מצביע על כל אחד שעוזב, בסופו של דבר שהוא נכנס לתסכול, שהוא כל כך מתמסר לחברה, עושה המון למען לחברה, מתוך יצירתיות, תורם לחברה, והכל הנה הוא נזרק החוצה. שואלים פנסיונר, מה אתה עושה כל השבוע? אז הוא אומר, מא' עד ה', אני לא עושה כלום, שישי שבת אני נח. מה אתה נח? על מה אתה נח? לא משנה. אבל זה לא תופס לגבייך, כי לגבייך, אני יודע שאת יוצאת, בסופו של דבר, את לא יוצאת לחופשה, את יוצאת לחופש. ואת יוצאת לחופש לתוך עשייה, תוך כדי שאת קובעת לך סדר יום. זה כבר לא באלוב שיש לך סדר יום שאומרים לך מה לעשות, את קובעת לעצמך את סדר היום. וכשאת קובעת לעצמך את סדר היום, אני בטוח שתצליחי, כי למה? כי יש לך משמעת חזקה. יש לך משמעת חזקה ואת תצליחי בסופו של דבר. לא, לא סיימתי. אנשים מאוד גאה יכולים לוותר על הסוף. זה היה גמור תצליח. אבל אני פשוט רוצה לסיים. ואני רוצה מתוסכל, כי יש הרבה מה להגיד. אבל אני פשוט רוצה לסיים. כי אני אומר בסופו של דבר, את יוצאת, כל דבר נגמר בסופו של דבר. בכל סוף יש התחלה חדשה. יש התחלה חדשה, זה אומר אולגה, כשאת מגיעה הביתה את מחליפה דיסקט. כי זה לא משנה מה את עושה, איפה את נמצאת, חשוב מה את מרגישה. זה להרגיש טוב, את צריכה להחליף דיסקט. להעלות גרסה, לא יודע מה איך לקרוא לזה. מחליפה דיסקט, ואת ממשיכה את החיים שלך, כי אני סומך על זה שבסופו של דבר, את תמשיכי בעשייה, את יוצאת לחופש, לא לחופשה. בסופו של דבר, איך אומרים חז"ל, נפש בריאה בגוף בריא. זה מביא את האדם לנפש בריאה, וזה מה שבסופו של דבר מביא אותו לבריאות טובה. תודה. עכשיו, לא ידענו שיש לנו פה סטנדאפיסט, נעזר פה לעוד מסיבות פרישה. טוב, אז אני אומרת בראש שאני צריכה פשוט לצאת מוקדם, אז התחלפתי עם כמה מהמדברים פה. אז האמת היא שכתבתי כמה דברים בטלפון, אבל נראה לי שאני ככה אגיד לך גם מלב ולב. אני חושבת מעבר לזה שאת אשת מקצוע מדהימה, וכולם יודעים שאת מומחה בכיר, וכל הידע והניסיון שהבאת פה ככה לאורך השנים הרבות, והתרומה המאוד מאוד משמעותית שעשית, וככה דיברנו עליה בשיחה. אני חושבת שאת סוג של סמל של אישה מאוד מאוד חזקה, את מביאה משהו אחר, את אשת אשכולות שמביאה ידע מכל כך הרבה תחומים של תרבות ואומנות, ידע, לא רק בתחום המקצועי שלך הצער, אלא באמת בהרבה נושאים אחרים. והדרך שלך שעשית בחיים, מאז שככה הגעת לארץ וכל מה שעשית ובנית פה, זה סוג של סמל ודוגמה באמת להרבה נשים עם הידע המדעי, הטכנולוגי, שהוא לא טריוויאלי. ודיברנו על באמת לעבוד פה בארגון שהוא באמת מאוד גברי וביטחוני, וככה על כל המורכבויות שלו. ויש לך, את עושה את זה בדרך שלך, עם לשאול את השאלות, גם כשהן לא טריוויאליות, ולחתור לאמת המקצועית שלך, ולהביא את הדברים הכי נקי ואמיתי שיש. ואני מאוד מעריכה את זה, ומאוד נהניתי לדבר איתך ככה בשיחות שהיו לנו, ובהיכרות לאורך השנים. פשוט תענוגה, אני חושבת שהמשפחה שלך זכתה באישה נהדרת, בת צריכית בהם. אתה גם תקבל זר פרחים על זה. וזהו, ומפה באמת זה שלך, הזמן שלך, ליהנות, ללמוד, לקחת, יש לך כל כך הרבה תחומי ידע שזה רק באמת, נראה לי שתקומי כל כך מוקדם בבוקר כדי להספיק את כל הדברים שאת רוצה. ואני חושבת שכולם אמרו כמה הם נהנו פה מהעבודה שלך ומהתרומה שלך. וזהו, באמת שתהני ותצליחי, ובריאות באמת חשובה מהכל. זהו, ואני לא פה אומרת לך תודה. תודה.
שנה יש לי. זה מיועד לך, אל תפחד. זה בשבילך. זה בשבילך. אתה תמכת לאורך הדרך? כן. מה זה פה מצלמה? טוב, אני חושב, אם אני זוכר נכון, כמעט באותו גיל. לא יודע אם אני באתי אחרייך, או שאת באת אחריי, מיטה, נכון? כן, זה תת גם. כן, אני כבר חיזרתי אחריה לפני 30 ומשהו שנה. אבל אני באמת עוד זוכר מי בא קודם. את זוכרת? טוב, לא חשוב, היה לנו המשך פה. ב-75. טוב, לא משנה, אני זוכר שנפגשנו שם, ואחרי זה נפגשנו באלופ, אמרנו, מה, לא השתנה כלום בעולם. אני, יצא לי קצת להיות בקשר עם אולגה, בקשר לתפקידה, והיא סיפרה לי לרמות הגבוהות שהיא התעסקה בהן, ואז, אם אני זוכר נכון, הלכנו לאיזושהי פעילות בנושא של השכר שלך. וזה היה, קודם כל אני נהניתי, כי כל הקטע המשפטי בדרך כלל מעניין אותי, והייתה לנו הצלחה לא רעה. אני גם פעם אחת הכשלתי את אולגה, מותר לי להתוודא, היא רצתה לעבור לחוזה אישי ולא הסכמנו, ועד היום, תודה לאל, היית בצד הטוב. מה שנותר זה באמת, אחרי שאמרו את כל מה שאמרו, ואין לי פתיחות כמו של אברהם, באמת נאחל לך בריאות טובה, הצלחה. ובאמת תחכי את החבר'ה שכבר יצאו לפנייך ומנצלים את התקציב הזה ששמנו בצד לצורך פנסיה עם בריאות טובה, עם כל המשפחה ועם הנכדים. כל טוב. אני רוצה לחזור ולהזכיר שבשנות ה-60 היה שיר מאוד מפורסם, ביטלס. הכותרת של השיר הייתה When I will be 64, כשאני אהיה בן 64, Did you need me? Did you feed me? אלו המילים. האם אתה תצטרך אותי? האם אתה תתמוך בי? הכל היסטוריה, והיום אנחנו, בגילאים שלנו, הגמלאים, מרגישים יותר צעירים מאשר בתקופה ההיא, בגיל ההוא. אנחנו הקמנו את ועד הגמלאים לפני 5 שנים, ומאז מצטרפים אלינו כל חודש גמלאים חדשים, ושמחים לצרף כל אחד. היום יש 400 גמלאים, כן ירבו. עושים פעילות מסודרת, פעם בחודש מפגש, כוס קפה והרצאה, שאנחנו קוראים לזה קפה פרלמנט. פעם בחודש מארגנים טיול, כל פעם במקום אחר בארץ. אנחנו נעזרים בכל הפעילות החברתית של ועד העובדים, בעזרתה ובסיוע של איריס ואריה, וההנהלה מזמינה אותנו בחגים להרמת כוסית. בעוד 10 ימים אנחנו מוזמנים לחצר אלוב להרים כוסית לחג הפסח. ופעילות זו היא טובה ומספיקה, ומקבלים משובים טובים מאוד מהחברים. אני רוצה לברך את אולגה בבריאות טובה, ושיהיה לך הצלחה בדרך החדשה, ונשמח לצרף אותך לשירות שלנו. תודה. אולגה מוזמנת טוב, חברים יקרים, אני מאוד מאוד מודה שאתם באתם. זה
מאוד מאוד מחמם לי את הלב. אני ממש צריכה עכשיו קצת את העידוד ותמיכה, כי אני עכשיו קצת במשבר. אבל אני מקווה שאני אעבור גם את הגבול הזה. אני פשוט רציתי להסביר את ההרגשה שלי קצת עם המושגים של הנדסת רכיבים. אז שבא רז, מחליף שלי, כעבור חודש, הוא עכשיו במילואים, כן. אז היה לו יום הולדת, אז הוא בן 42. תכף עשיתי חשבון שהוא עדי קוד 1974, אז חשבתי מה אני עשיתי בשנה שהוא נולד. אז אני כבר ב-1972 הייתי מהנדסת תואר שני באלקטרוניקה, מלנינגרד איירקראפט אינסטרומנטיישן אינסטיטוט, היום זה אקדמיה לאגרונאוטיקה בסנט פטרסבורג. כבר הייתי נשואה, מכירה אותו 50 שנה כמעט, כבר הייתי אימא לבת, נעמי, כבר הספקתי לעבור פרשה של חטיפת מטוס שהיה בשנת 70, כל החברים שלנו, לא כולם, אבל הרבה חברים נכנסו לבית הסוהר, וגם כן הספקתי לעשות עלייה, אז בדיוק בשבת היה 42 שנה מאז שאני בארץ. לא שהעברית שלי השתפרה. אז 9 שנים עבדתי בתת בגדרה, ובדיוק אריה הזכיר את התקופה הזאת, וגם היינו עם אבי זיידמן שם יחד, אז היינו עוד צעירים, לגברים היו שר שחור ולא לבן, והיה מאוד נחמד. התחלתי לעבוד באלופ בשנה גורלית, לפי אורוול, 1984. ובכל זאת שום דבר לא קרה דרסטי, חוץ מזה שישבנו בצריפים שם איפה זמורה עכשיו, ובחדר היה משה שור, יוסי ברץ, זיכרונו לברכה, איציק אהרוני, וזה היה פשוט פיצוץ של אינטלקט, אז כל אחד היה זורק בדיחות בכל מיני שפות, ובדקנו אחד את השני מי יודע ספרות יותר טוב והיסטוריה יותר טוב. בקיצור, זה היה דור של מהנדסים שהיה אז, וקראנו ספרים, וקוראים גם עכשיו, זה לעומת הדור הצעיר. וכפי שאתם יודעים, החיים של בן אדם זה כמו חיים של רכיב, זה אמבטיה, יש מחלות ילדות, יש חיים ארוכים ויש wear out. אז משה שורה עשה לי סקרינינג 883 הרבה, וגילה שאני לא כל כך מנוסה ושודדת מכל דבר, אבל הוא עשה לי גם בדיקות חלט. למשל, קיבלתי רישיון ממכה ערבית, כי בעלי בכלל לא נתן לי ללמוד, בוא נגיד. ונסענו לרפאל, ופתאום הוא עצר בפתח תקווה, ואמר, תחזירי את האוטו לאלוק, תיסי לבד. אבל תיסי, את ילדה גדולה, תוכלי. והגעתי, הייתי רטובה כולי, אבל הגעתי לאלוק, ובכל זאת הוא עשה לי כאלה תרגילים הרבה פעמים. אבל אם יש מישהו במדינה הזאת או במפעל הזה, שאני באמת למדתי את המקצוע לעומק, זה היה באמת היה משה שור, חבל שהוא לא בא. זה פשוט אנציקלופדיה לכת, כמו שאומרים. אז יש לפעמים בחיים תקופות כאלה, שלכבוד התקופה הזאת אפשר לשכוח כל הצרות שהיו קודם ואחרי זה. אז אצלי בחיים זה היה תקופה של הפרויקטים חללים. זה בדיוק היום בבוקר התקשר אורי קרמיזי, סליחה. הוא פשוט עכשיו בחיפה ולא פה, והוא לא יכול לבוא. והוא אמר דבר נכון, הוא אמר, יש לנו מזל שהמדינה ושאלאופ נתנו לנו אפשרות להכיר מה זה פרויקטים חללים. כי אין הרבה אנשים בכל העולם שיודעים מה זה. ובאמת, פעם נסעתי לכנס בוונקובר
דיברתי ברוסית בטלפון, בא אחד מהנדס מרוסיה ואמר, את מאיזה עיר? אמרתי, אני מישראל. את בטח דוקטור לפיזיקה? אמרתי, לא, אני מהנדסת. מהנדסת ואישה רגילה ונותנים לך לנסוע לכנס? כן, אז אני מאוד מאוד מודה לאלוק, שבאמת נתן לי אפשרות ללמוד את הנושא הזה. הכרתי הרבה אנשים בכל העולם, והם שלחו לי עכשיו גם ברכות. מספרד קיבלתי ברכה מאוד מאוד מעניינת. ואני אסירת תודה שהיה לי זכות לעבוד בפרויקטים האלה. עכשיו, חוץ מעבודה במקצוע, אז הייתי גם בדעה שבפרויקטים ביטחוניים יש מקום גם לנשים. ונלחמתי מאוד מאוד קשה בשביל מודעות במדינה הזאת. הייתי נציגה של Women in Engineering של E, וגם כן בנות להייטק פה באלוק. עבדתי עם הסטודנטיות באוניברסיטאות ובבתי ספר, ושבגיוס האחרון אתם רואים הרבה נשים, אז, והרבה בחורות יפות, צעירות וחכמות, אז זה גם, אני שמחה מאוד שיש חלק. וגם אני גאה מאוד שיש לי אורלי מהנדסת בין כל המהנדסים גברים. עם כל הסקלים. כן. עכשיו, אני עבדתי מההתחלה עד הסוף באותה מחלקה. היו הרבה מהנדסים שבאו והלכו, הרבה מנהלים שבאו והלכו. הייתה לי תקופה לעבוד עם יורם פישמן. אני מאוד שמחה שהוא גם הגיע לאלוק, למדתי ממנו חוכמת חיים מאוד מאוד עמוקה, הוא בן אדם מאוד מאוד חכם וחשוב. וזה בדיוק הייתה תקופה של החלל וההתחלה של הזיופים. עכשיו, אני כל הזמן הייתי כמו מקל בגלגלים, אז מנהלי פרויקטים חשבו שאני זייפתי את הרכיבים האלה, כי לא נתתי להם להיכנס לאלוק, פשוט בגופי. והרבה אנשים שנאו אותי באופן אישי, כי סך הכל נלחמתי שצריך לעשות בדיקות, ואי אפשר להכניס אותם as is, נכון מעלה? מעלה את הדוגמאות. אז לפני איזה 6-7 שנים הרגשתי שאני כבר מתחילה להיות אובסולט. כבר יש דור חדש, כבר בריאות קורסת, בעלי עבר ניתוח לב פתוח פעם שנייה, אני החלפת פרק ירך פעם רביעית, כבר נולדו נכדים, הרגשתי שאני כבר ב-wear out, שיש לי נושאים אחרים, ובכל קיר שאני נכנסתי כאילו היה כתוב, אולגה, זמנך עבר, זמנך עבר. אז צריך להתכונן לחיים אחרים, ונפשי גם להתכונן, כי כנראה שיש חיים אחרי אלוק, כך אומרים אלה שיצאו קודם. אז אני התחלתי כבר את הקורסים שאני אוהבת עוד לפני, בשביל להיכנס להרגשה הזאת. אז סיימתי עכשיו קורס אומנות של דורון לוריה, הוא קורט הראשי של המוזיאון תל אביב, מאוד מאוד מעניין. והתחלתי גם קורס תולדות אומנות בפקולטה. דרך אגב, רחובות זה עיר קטנה, אבל היא נקראת עיר מדע ותרבות, ובאמת יש שם מדע ותרבות. אתם תצטרכו בשביל מה לנסוע לתל אביב או לירושלים, אם כל הדוקטורים ופרופסורים באים לפה להרצאות. אז אני כבר הייתי בהרצאות של אסלאם, ובשבוע הבא אני הולכת לקאנט, לפילוסוף. אז בקיצור, יש הרבה עוד מה ללמוד. אבל מה שרציתי להגיד, אני מאוד מודה לכל האלה שהיה לי מגע מקצועית איתם. מאוד מאוד רוצה להגיד תודה לחבר'ה מהמחלקה, למנחם ולדן גריידי. הם פשוט
גם מהנדסים וגם ג'נטלמנים. אני לא זוכרת אף פעם שהייתי פונה להם עם איזושהי בקשה או שאלה שהם לא היו עוזרים לי, לעולם לא. גריידי בכלל הוא אלוף של אקסלים, זה מדהים. אז אם משהו לא היה בסדר אני מבקשת סליחה, כי אף אחד לא מושלם. אבל לדור הצעיר אני מאוד מאוד מאחלת לא לבייש את הפירמה, להמשיך שהשם אל-אופ יהיה גאווה שלנו משותפת. ואני באמת שמחה שהחיים שלי האקטיביים היו במפעל הזה, ובכל מקום אני מביאה אורחים לבניין ראשי ואומרת, זה המפעל שלי. כשאני אצא לפנסיה, תבדוק מה זה לוציאן. יש לך שיעורי בית. אולגה, גם אני עשיתי שיעורי בית, כמו שאת עשית. התחלת את עבודתך בלא ב-84, שנה שלמרות התחזיות המוקדמות של ג'ורג' אורוול, הייתה לא רעה בכלל. למשל, הקוסמונאוטית הסובייטית סבטלנה סביצקיה, משהו כזה, הפכה לאישה ראשונה שביצעה פעילות חוץ רכבית בחלל סיליוצ'ר. הידעת את זה? ואז עבדת כמהנדסת רכבים תוך בהתמחות מאוד ייחודית של רכבי חלל. דרך אגב, גם אני די התחלתי בחלל, אז זה קצת משותף בינינו, ובאמת מאוד מאוד נהניתי שמה. לראשוניות. למעט האנשים בעולם, ובטח בישראל יש מומחיות, למעט אנשים בעולם ובטח בישראל יש מומחיות דומה לשלך. בשל כך קיבלת גם תואר מומחה בכיר. המומחיות שלך והתמדתך ראויה לציון, כמו גם התערבותך במשך השנים במיזמים חשובים, כגון השתתפותך בפרויקט בנות להייטק, מיזם חשוב לדחיפת נערות מוצלחות לקריירה למרות מעצורים מגדריים, חינוכיים או כספיים. יש לך הרבה תחביבים, קריאת ספרים, לא דיגיטליים, טיולים לחו"ל, תחביב שאני לא כך מבין אותו, חובבת אומנות, שפות ועוד היד נטויה. התחביבים הללו בטח יעזרו לך למצוא עניין חדש במחצית השנייה, כבר דיברת על זה. אני כתבתי את זה לפני שדיברת, של חייך במהלך הפנסיה. אני מאחל לך הרבה בריאות, הנאה גדולה מהמשפחה הקרובה, ששת הנכדים בינתיים, וכמובן מהתחביבים הערבים שלך. תודה. טוב, טוב, אז החברים פה אספו, ורז דאג לאסוף, הוא אמר, אם הוא במילואים לפחות תקבלי קצת זהב. ופה דאגנו לאומנות שלך, זה כבד, תודה, תודה, תודה. אורלי, תודה על המצגת, ממש מקסים. בסדר, יש לך פה וברכות פה, ובועז. תודה. יכולתי להגיד בהצלחה. בוא, סליחה שאני התנפלתי. אורלי, תודה רבה.